הימים האחרונים מאוד שחורים וקודרים, לא יודעים מה קורה עם יקירנו. החייל שלכם יוצא לקרב להגן על מדינתנו. אלפי הרוגים, פצועים, חטופים, ואנחנו חושבים, אלוהים, מה נפל עלינו? להאמין בעצמנו, אנחנו נחיה במקום מחודש, נבין שאין בנו שום חשש, שאנחנו לא קטנים כמו שאומרים, אנחנו מעצמה ועל ביתנו נגן ויהי מה